סיום שס זה משהו לאומי, בינלאומי. הערב הזה לרפואת אורנה בת מזל, לשולמית חווה בת ברורי אצילה, לתוך כל ישראל. כנציג חבורת היינו כחולמים, אני שמח להציג לפניכם את הסרט אנו רצים, עליו עמלנו במשך השנה האחרונה, בכתיבת תסריט, התרמה, הפקה, חודשי עריכה, צילומי השלמה, והשבוע הצילומים המרוכז בשבוע של בין הזמנים. אחי, תחפש חברות החדשה, טוב? לא הייתי רציני היום? הכל טוב. היום ראינו על הראשונה סרט שכולו טהור. כולו טהרה. מתחילתו ועד סופו. אז בעצם הגמרא מנסה להבין מה עובר בראש של הבן אדם. אין בו אלמנטים של אלימות. אין בו אלמנטים של יצרים. ואף על פי כן, בחוד שלו ובתואר שלו, הוא כוסר ומקסים. לחיות על קידוש השם. גם הסרטים. יהיו סרטים כאלו. עלה, מסלק נזיקים. אם אדם רוצה ליצור בטהרה, הוא צריך להסיר את החציצות, הרחיצות, שעשויות ממידות רעות, מתאהבות רעות. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו שלום. דרן הלך יחליל, מספיק עלה, מסכת סוכה. המכנה המשותף הוא החלום. יונתן פוזנר, ש"ס גמרא. אל תקריא הליכות אלה הלכות. אדרן הלך תינוקת, מספיק עלה, מסכת נידה. אני שואל את עצמי אם הציבור שנמצא פה, אפילו רב סבתו מבין איפה אנחנו נמצאים. אני שואל באמת, אם בעל הנס מכיר בן ישראל. 49 מסיימים, 4,315 דפי גמרא, 12,818 משניות. דעתן הלך כולה השעס ודעתה חלן, לני תשם מנח כולה השעס, אל תשם מנען, לא בעל מדי ולא בעל מדי עתה. Yeah.